מרחב מבט נראתה מלחמת לבנון קשה במיוחד. מלחמה בצפון ומתקפת הקטיושות גובה בשמונה ימים 29 הרוגים בצד הישראלי ו-250 לבנונים. גם הערב אנחנו בפריסה נרחבת ובמהדורה נרחבת. תרשיחא, קיץ 2006, מלחמת לבנון השנייה. מוחמד שנתי ואמיר, בני 18, טיילו בשדה ונהרגו מפגיעת קטיושה. אני נבלע בתוך המון האדם. פתאום אזעקה בתוך ההלוויה. אם תיפול עלינו קטיושה, ימותו כאן אלפים. יש המון הלוויות של יהודים במלחמה הזאת, אז מה אני מחפש בהלוויה של צעירים ערבים? כולם בין 17-20. תשמע את האזעקות, ממש. וחמודי איננו. הוא אהב את המדינה. כן, אני יודעת. הוא גיבור עכשיו. את רואה אותו כשהיד? בטח. שהיד. הוא אזרח ישראלי. לא? בטח הוא שהיד. הרגו אותו. בטח. אתם לא חושבים שהוא שהיד? לא. שהוא חלל? בטח. שהוא נפל כאן, בארץ ישראל. ארצנו, לא? כן. אנחנו לא חלק מהמדינה. קטיושה נוספת הרגה עדוע עבאס, בת 15, ממרער. האם אני משלה את עצמי שהמלחמה תקרב אלינו את ערביי ישראל? למרות הקטיושות, הרחוב הערבי תומך בנסראללה. איפה האיום? האיום קטיושה. זה איום? מה שנעשה היום במשך שלושת השבועות בעזה ובביירות ובדרום לבנון, זה פשע מלחמה, פשעי מלחמה. אבל אתם מסכימים להיות עיוורים ולהפציץ על זה הוויכוח. להיות עיוורים, שמונה חיילים, הרוגים, שני חיילים, חטופים. כן. עוד חטופים. יופי. אחמדינג'אד. יופי. חיזבאללה. כן. קורי עכביש. נפרק את המדינה. נעיף אתכם. נחסל את הישות הציונית. אוקיי. אז עכשיו... את באה בטענות על זה שאנחנו מצליחים להתגונן? חיים, אתם 50 שנה מתגוננים. נכון. 50 שנה רואים. אתם לא מצליחים, ואז את באה אלינו בטענות שאנחנו רואים. אין אף שיח רציני למחוק את ישראל. אתה רוצה את השיח הזה, חיים. את מזדהה עם חיזבאללה? אני בעד ההתנגדות לכיבוש ולרצח. אני שואלת שאלה חדה ומהירה. את בעד חיזבאללה? אני עונה לך בצורה חדה. אני בעד כל שמתנגדים לכיבוש. ישראל, היא רוצה שהיא תרצח, אבל שאף חייל ישראלי לא ירצח. היא תהרוס בתים בעזה, אבל אף קטיושה לא תהרוס מרפסת. אתם עושים חיים נורמליים בברים ובמסעדות, בזמן שאתם הורסים חיים של ילדים, אתם הורסים בתי ספר, אתם הורסים מפעלים. אתם רוצים לחיות כמו אירופה, בזמן שאתם עושים בשטחים הכבושים גיהנום. את יכולה להבין את העובדה שעם ישראל שב לארצו את המשפט הזה? זה אומר לך בכלל משהו? זה אומר לי שאתם מאמינים בזה, ושאתם משתמשים בזה בשביל לדכא את העם הפלסטיני ולגרש אותו, ושאתם השתמשתם בזה בשביל לגרש. אין בך את המינימום של אמפתיה להבין שיש לנו דרישה צודקת לארץ ישראל. אני קיבלתי תעודת זהות, אני בוחרת לפרלמנט, לכנסת חיים. למה אתה אומר שאני לא מקבלת? למה הולכים להצביע? בשביל לא לתת לגיטימציה לדמוקרטיה הישראלית שאיננה
זו המולדת שלי. הם מתייחסים אליי כאל אורח, וכאל אורח, כאל אורח לא רצוי גם. העיר נצרת סופגת היום מכה קשה, שני אחים קטנים בני 3 ו-7 נהרגו במקום ממתח קטיושות סמוך לביתם, שיחקו שם. ועשים כיוף. עוד קטיושה, עוד הרוגים. הפעם בנצרת. במבט זו רק עוד כותרת במלחמה. ואני משדר על האסון בטון החדשותי, הרגיל, המנוכר. הבורות שנפערו בסמטה ליד הבית. כאן הרגה הקטיושה את רבי בן 3 ומחמוד בן 7. פה זה קרה? היה בור פה. לא מאמינים. עד עכשיו אני לא מאמין. לא מאמין שהם הלכו. הם נפטרו. לא מאמין. לא מעכל, לא יכול לעכל את זה. אתה כועס על נסראללה? חיים, אם אני מגנה נסראללה או אני מגנה את אלמורת, זה יחזיר לי את הבנים? לא יחזיר לי את הבנים. לא יחזיר לבד. מה זה שווה? מה זה שווה? נסראללה אומר שהוא צודק, אולמרט אומר שהוא צודק, ואני ביניהם. אני ביניהם. גם שם נופלים בגזים, גם שם בלבנון יש ילדים. כשאנחנו מסתכלים על הטלוויזיה בחדשות, אנחנו רואים זוועות, זוועות. אב פקד, אולד אתני, לחזה אחת. כאנו מעה קבל מעה, יסיר אישי בחמש דקאי. ופג'אה יפקדים. שוב דיתום שעור בין אלה נסיתי. כפי, חרם, כפי. כאן ענדי לערב וכאן ענדי ליהוד, חרם. חרם. חרם יחל ללמיית תעייף, חרם. לא כולו קרב בחלק. תחת לערד אולדי. تحت الأرض بدل ما يكون حد تحت الأرض اليوم حسيت فيهم اليوم كمل ما كنتش حاس صحيح أتأمل أقول يرجع أولادي إلا يرجع طفوني طفوني نحن بأرض إخار خيم ياخد صعرخا هو صعري إما أنت مرجيش بي أنا أرجيش بخا أنت لو مرجيش بي أنا لو أرجيش بخا יש בינינו משהו משותף, אנחנו מוכרחים להיות משותפים בכל דבר, בשוויון. אני רוצה לחיות כמוך חיים, וכמו כל יהודי. כל האמצעים שיהיו לו, כמו שיש לך, כמו יש לבנים שלך ולבנים שלו. למה שהבנים שלי יהיו מקופחים? אין להם את המינימום של המגזר היהודי. למה שלא יהיה לי? למה שלא יהיה לילד שלי? למה שלא יהיה לי? אני בן אדם כמוך, דם שלי אדום כמוך, למה שלא יהיה? שכונת הפחים בהמש, בלב רמלה, בשעה 7 בבוקר. 5 דקות מתל אביב, ואני מוצא את עצמי בלב הבעיה היהודית-ערבית. אני יורד לבית של יונס אבו סלמי, ממש על המסילה, ומוצא את עצמי בתוך סככה פרוצה לכל עבר. הסלון, חדר הילדים, חדר השינה, המוסך ומחסן הפרחים. של 9 ילדים והערבים. למה היה בבית נורמלי? הם עושים כאסון לבנות. מתי שבונים, הורסים לנו את הבתים. מה אמרו לך, תעזוב פה? הם לא אמרו לי תעזוב. מה אומרים? אומרים מה, כאסור לבנות, זה רק כל מה שאומרים, אסור לכם לבנות פה. ביסוק לא חיים, נכון? לי. קפה, עצי לכם, קפה, שחור, קפה בדואי זה חיים. איווה. עצי לכם, קפה בדואי. אני לא משיט יד לאנשים, מבקש מהם לדבות או מבקש מהם שיעזרו לי. אני עובד, אני מתפרנס בכבוד. ממה? מפרחים.
אני משווק פרחים לחנויות, ואני חי מזה עם הילדים של המשפחה שלי. כמה גרים פה בשכונה? השכונה יש פה בערך, זה 1,000 איש בערך, יותר אפילו. אין קרקע, אין דהמש, אין כלום. אין קרקע, אין דהמש, אין כלום ודהמש קיים. מגרש המשחקים של דהמש, כל 5 דקות רכבת. היום הזה עד עכשיו לא נדרס אף ילד. אני חוצה את המסילה ועולה לראות איך מקימים בין דהמש לרמלה שכונה לעשירון העליון בשם מכבי. בנייני פאר, ירק ופרחים, חומה מול שכונת הפחים. שמעתי פעם את ראש העיר אומר, לא מוצא חן בעיניהם שילכו לג'לג'וליה. אני שואל את עצמי, כמה יכולים הערבים שחייהם בזבל לשתוק? אש? מה בדער איפה אש? אש בדחקי, על חיה החלוי אני בדחקי? מה אתה שאיבנה בזבל ותגול לי לחיה? חיה. יש עבודה ואני עושה ברזל מחוסר עבודה במדינה הזאת. יש עבודה, זיין יש עבודה. כל היום כמו חמורים, ככה, כמו שאתה רואה, בשביל לעשות את המאה שקל. מה יש לך? זהר חיים, זהר. מהם מה שחיים, תקבל מכה, מה? לא חשוב. תקבל מכה, תרגיש כמה אנחנו עובדים קשה. בשביל מה להביא לילדים לאכול. תסתובב כל היום, יאללה תעשה את המאה שקל, בקושי תעשה אותה. מה הייתה העבודה שלך קודם? אני עובד איתום, עובד החלקות, הליקופטר. ועכשיו? עכשיו, הנה, אתה רואה. גם הילד מעניין אותו, מה אתה עושה? לא מעניין אותו. הוא יודע, אבא שלו חזר מהעבודה, מה הוא עובד, מה הוא עושה, זה לא מעניין אותו, הוא לא יודע. הוא יודע, הנה אבא שלו בא, מביא לו ממתקים, מביא לו מה שהוא רוצה. מה? חוץ מזה, לא יודע כלום. אם היה יהודי, היה סוחב את העגלה הזאת ככה, לא יסחב אותה, נכון? לא יסחב אותה. אפילו אם ילדים שלו ימותו מרעב, הוא לא יסחב אותה. ערביי ישראל ממשיכים לחלום על זכות השיבה ומדינה פלסטינית. אבל המציאות היומיומית היא לחם, חינוך ושוויון זכויות כמו ליהודים. בינתיים מה שיש זה המאה שקל שיקבל איש הגרוטאות שלנו עבור העגלה שלו ממשחטת הרכב במרכז דהמש. מלווי מזהירים אותי, אל תתקרב. העסק שייך לחמולה שלא כדאי להתעסק איתה. אני מתרחק מדהמש ונכנס לסמטאות הבוכיות של רמלה עצמה. שואל את עצמי מתי זה יתפוצץ. כי אני רואה היטב את הזעם בתוך הקטע הסרקסטי שיגיש לנו מיד הראפר סמך זקות. אני בתור סמך זקות, בן 23, אין לי חופש, חושב שרודפים אותי. חושב לי כל יום שרודפים אותי, מנסים, מנסים להשתיק אותי, מנסים, כמו שאומרים, אחמד כבר לא נחמד. הם רוצים שאחמד יהיה נחמד, אבל אחמד לא נחמד, אני לא רוצה להיות נחמד. יש עוד אנשים שקוראים לי אויב, ועוד הם חיים בסרט של ערבי טוב, זה ערבי שהביא לך חומוס כיף סלט, ולא ערבי שרוצה את מה שמגיע לו. כבר נמאס לי לאכול את החרא הזה. איפה אתה אוכל אותו? אוכל אותו בכל מקום. אני סיימתי י"ב, אין לי עבודה, אני צריך צבא. אני לא עושה צבא, אין לי גם השכלה נכונה. אין לי הזדמנויות, אין לי כלום בקיצור. אני צריך למכור סמים כדי להגיע. וכשאני יוצא מהבית, כשאני רוצה לדעת שאני יוצא מהבית בביטחון, חוזר הביתה בביטחון,
שלא אף שוטר מתעסק איתי, מנסה להשפיל אותי, או אם... סתם בודקים אותך. אתה יודע, אם מתייחסים אליי כאל אויב, כאל אני כאילו סכנה, כאל סרטן, אז וואלה, גם לי יש את הזכות להילחם בזה, אתה יודע, גם לי יש זכות לפחד מכל ישראלי שאני רואה, מכל שוטר שאני רואה, יש לי את הזכות גם להילחם בו, אם ככה אתה אומר, אז וואלה. אז זה מה שנקודת המוצא של השוטר הישראלי. הוא אומר, הבן אדם הזה חשוד בעיניי, כי הוא נלחם בי, אז זה לא, כי אני לא נלחם בו, כי אני לא נראה, כי אני עם שפם, כי אני לא נראה לו, כי אתה יודע, גזענים לא צריכים תירוצים, לא צריך להסביר אותם. פוליטיקאים שכל יום חמישי ושני רוצים לעשות לנו טרנספר, וכל פעם אומרים, האויב הערבי, האויב הערבי. וואלה, אני נראה לי, האויב האמיתי זה האויב שבפנים, זה לא האויב הערבי. והאויב זה הפשיזם שהשתלט על ישראל, והדוגמה הכי טובה, והעובדה הכי טובה בשטח, ועדת אור, שוואלה, רוצחים ערבים נותנים לנו ועדה, אחלה של יחס. והוועדה קבעה שמשטרת ישראל וכל הממשלות פה לדורותיה מתייחסת לערבים הפלסטינים כאל אויב. אז וואלה, אני נראה לי הבעיה שהיא, הבעיה היא לא אצלי, הבעיה היא אצל הצד השני. הצד השני צריך לעשות חשבון נפש. אני בא לקמפוס של אוניברסיטת חיפה, שואל את עצמי אם יש סיכוי להידברות בין יהודים לערבים בישראל. אבל דווקא המומחה בתחום, פרופסור סמי סמוכה, מפתיע את באי הכנס השנתי בנושא ערביי ישראל. הערבים מקבלים את ישראל כמדינה, מקבלים אותה כמדינה יהודית, אך שוללים אותה כמדינה ציונית. בשבילם מדינה ציונית זה מדינה מפלה, היא מדינה גזענית. ויש הבדל עצום בין מדינה יהודית ובין מדינה ציונית. מדינה יהודית זה מדינה שיש לה רוב יהודי. מדינה ציונית זה מדינה שיש לה חוקים ומדיניות לשמור על הרוב היהודי. סמי אומר לנו, ישראל היא מדינה מפלה מזה 60 שנה. הכרזת העצמאות ממאי 48 עוד לא מומשה. ואנחנו מחכים 60 שנה. ואני צריך להמשיך לחכות ולא לבקש שוויון מלא במדינת ישראל, שזו מדינתי ומולדתי. זה לא רק שהערבים לא רוצים תמיעה, היהודים לא רוצים שאני אתמע. הדוקטור עדל מנע נסער גם מחוץ לאולם. במסדרון האוניברסיטה יסביר למורה חיפנית נרגשת שהרצון הטוב של היהודים שוב איננו מספיק. כל גרמני שהיה בזמן הנאצים ולא יצא נגד זה הוא שותף לפשע הזה, וכל יהודי שלא יוצא נגד הפשע של המדיניות כלפי הערבים הוא שותף לפשע. מה לעשות? יש לך אחריות אזרחית? יש לי אחריות, אני לוקחת, סליחה, אני לוקחת אחריות. יפה. אני עושה פעילות של דו-קיום. דו-קיום, דו-קיום בין החמור לרוחבו. או לא. זה דו-קיום בדרך כלל. שוויון מלא, את רוצה לתת לי? אני רוצה. את עושה משהו בכיוון? לא יכולה לעשות, אני בתור מחנכת, זה מה שאני יכולה לעשות. זה מה שאת יכולה. ללמד את התרבויות, זה מה שאני יכולה. אני לא רוצה תרבויות, הבעיה שלי לאומית, הבעיה שלי שוויון, זה לא תרבויות. אני דואג לתרבות שלי. אבל כשאתה לא סולח... אני סולח אם אתם מראים ניסיון ראשוני של נכונות לתת לי שוויון מלא כבן אדם. את באה מהשפה של דו-קיום. השפה של דו-קיום זה כיבוס של... זה כביסה לבנה. של המצב הגזעני שבו אנחנו חיים, ואתם לא רוצים לראות את זה, אתם רוצים לשמוע רק את אלה שמדברים על דו-קיום. אני לא מדבר על דו-קיום, נמאס לי מדו-קיום, אני רוצה שוויון מלא, נקודה. הכעס על זה שמאז 48 הבטיחו לי בהכרזת העצמאות שאם אנחנו נשמור על שקט ונשתתף במניין המדינה, אנחנו נזכה לשוויון אזרחי מלא ולייצוג הולם בכל מוסדות המדינה. ואני מחכה 60 שנה כבר שהדבר הזה יתממש. אני לא רואה שזה מתממש, אני לא רואה שאנחנו מתקמים לכיוון הזה, ואני רואה כל הזמן תירוצים, לא רק מהממשלות, מלא הממשלות, מהקהל הישראלי, תירוצים למה עוד אי אפשר לעשות את זה. אני רואה את הילדים שלי בורחים מהארץ, וזה כואב לי. הבן שלי אומר לי, אני לא מוכן לחיות את ה-60 שנה שלך בישראל כזבל, כי אני ערבי, כי מסתכלים עליי, כי דורסים אותי, כי מסתכלים עליי ערבי, לא משנה, אני מהנדס תוכנה, אני הגעתי לאן שהגעתי, אבל אני ערבי בישראל, אני לא בן אדם שווה ליהודים. אתה רואה שזה חברה גזענית. היא פשוט מציגה את הגזענות הזאת בצורה של פחדים ובצורה ש... אני לא אומר שאין פחדים, יש פחדים גם בקרב הציבור היהודי, אבל הפחדים הם באמת לא מהאזרחים הערבים בישראל. להגיד שהאזרחים הערבים בישראל מפחידים את היהודים זו פרנויה. אלה החיים שלנו, אם אין שמחת חיים, מה זה משנה כמה כסף אני מרוויח ואם יש לי תפקיד טוב? אבל אני לא בן אדם בישראל, אני ערבי קודם כל, ואתה יהודי, והמדינה הזאת היא של היהודים, לא של הערבים. מנע פוקח את עינינו. סיכום של מה שידעתי תמיד, יודעים כולנו, אבל מעדיפים להתעלם. אני נכנס לטייבה,
הערבים בישראל מחזיקים בשיא האבטלה, 20%, ויותר מזה במקצועות החופשיים. אין כמעט ערבים בחברת החשמל, בהייטק, במשרות בכירות בממשלה. אני מלווה במצלמתי את חוסם ג'בארה, שיש לו דוקטורט בחיפוש עבודה. למזלו מצא פרנסה אצל אחיו הצעיר, הבעלים של הסופר בטייבה. הנה אתה רואה, אני עובד כמו חמור, עבודה פיזית, ואני עם 5 תוארים אקדמיים, תואר ראשון במדעי הרוח בלימודים כלליים, ותואר שני בפילוסופיה, עם 2 עבודות מחקר, שאחת מהן מצטיינת במחלקה לפילוסופיה בתל אביב, ודוקטורנט באנגליה בחינוך, אבל לא מתייחסים, כאילו שאתה לא קיים, כאילו שאתה נמצא על איזה מדף בסופרמרקט. מדברים על שילוב, אבל לא משלבים. אתה מגיש כל מיני קורות חיים בכל מיני מקומות וצוחקים לך בפנים כאילו שאתה לא קיים. כמה זמן זה נמשך? יותר מ-15 שנה. 15 שנה? שאני נלחם בעניין הזה. איזה יכול להיות? אולי משהו לא בסדר איתך? משהו לא בסדר איתם, לא משהו לא בסדר איתי. לי יש את כל הנתונים. זה שלא נותנים לך לא ועדת קבלה ולא מזמינים אותך לרעיון ושום דבר לא קורה ואפילו טלפון אחד לא עונים לך, זה אומר שהבעיה שלהם, לא שלי. אני מבפנים בוכה, יכול להיות שאתה לא רואה את הדמעות שלי, אבל אני מבפנים בוכה ומרגיש לא נוח. ארבע בבוקר בכפר מייסר בשרון. אני נזכר בהשכמה, בקיבוץ, בצהל, אבל הבוקר אני כאן כדי ללוות את חיתם וביתה לעבודה בשדה. היום בשעה הזאת? השתיים חייבות להשלים את המשכורת הדלה של הבעל. אני רוצה לעבוד. אתה? לא מפריע לי. תראה, הבית נקי, הכל מסודר, מה מפריע לי? רוב הגברים במגזר הערבי לא מרשים לאישה לעבוד בחוץ. התוצאה, יותר ממחצית כוח העבודה מובטל. אבטלת הנשים הערביות היא גורם ראשי בעוני של ערביי ישראל. לאנו שغل صعب لازم يبقى له شويه احترام. כמה אתם מקבלות פה ביום? 160 שקל ביום על 8 שעות. 8 שעות. כן. اشتغلنا مع كبلان قبل بالاول بدينا مع كبلان الكبلان بكاش ينطينا اكثر من 100 شيكل معامله ممنوع توقف ممنوع تتنفس ممنوع اشي كل الوقت بس شغل اللي تنهجوه تبعه كل الوقت لازم تضلك مطمل ممنوع ترفع ظهرك ما فيش سخار منهم هناك لازم تحط حدود لهذا الاشي لانه العامل بني ادم اما طول الوقت وانا بقدر اشتغل بدي اضل اشتغل نحن بعقوبات ختام هي مخبصت ات البوس של החממות בניסיון לשכנעו להעסיק פועלות ערביות הרעבות ללחם אבל כאן מעדיפים את הפועלים מתאילנד ריקה, שלום. מה קרה פה, מה? הנה, באו מהשבק. מה החגיגה? על הגלה, אוי, זה יד, יא אללה. תגיד לי, אתם לא ססים להעסיק? לא. ערבי ישראל הם מפונקים מאוד. מאוד מפונקים, כמו ישראלים, לא רוצים לעבוד. באמת? צריך לעמוד על ידם שהם יעבדו. והעובדים הזרים הם הרבה יותר מסיביים, עבודה רצינית יותר... אתה צריך אותם 10 שעות, אז הם עובדים 10, אתה צריך 11, אם יש תקלה, אז הם גם עובדים בשבתות, גם בחגים. ערבים כבר גמר הסיפור שלהם. חג, יש להם חג, יש להם שבת. אם הערבי לא נותן לי את התוצרת, את היום עבודה שלו, איך אני אחזיק אותו? אני יכול להיות שוטר? אם אני צריך לשמור עליהם, אז אני אלך לעבוד שם. אתה לא צריך להיות שוטר. אני מגיע, הם עומדים. מה זה נקרא עומדים? הם מתבטלים? הם באים והם עומדים, אני רואה אותם ממש עומדים בשטח. עומדים בשטח. אין להם מספיקים, אין להם מספיקים. הם כמו ישראלים בדיוק, אותו דרק. הישראלים גם מפונקים מאוד. זה פשוט לא נכון. האנשים נאבקות למצוא להם מקומות עבודה. אי אפשר להגיד שכל הפועלים הערבים לא רוצים לעבוד. גם אפשר להגיד שגם כל הישראלים הם גזענים. נכון, נכון. יש לכם עבודה סיזיפית.
יש בזה משהו. את רוצה ורוצה ומתאמצת, מתאמצת? בסדר, חיתם תותחית, היא באמת רוצה למתאמצת. תותחית, אבל התותח מתגלץ בירידה. זה 17% מהנשים הערביות העובדות. והשאר הן מובטלות, הן בבית. 83% מובטלות עובדות בבית. בבית, כן. מה זה אומר? מה זה עושה? אסון. זה אסון, זה עוני, זה מה שאתה רוצה, זה ביגור, זה חינוך על הפנים, זה... הכל מתפורר, זה מצב האבסורד בעולם שלנו, ש-17% רק עובדים, 50% מהמגזר הערבי מתחת לקו העוני, זה המצב שאנחנו חיים בו. אין להם ביטחון באף אחד, אין להם אמונה באף אחד. אתה רואה עם מתוסכל, עם שבור, בני אדם שבורים. זה מה שאתה רואה. הם לא חיים למחר, הם רק חיים את הרגע, הם לא יודעים מה יהיה מחר. ייאוש, פשוט מאוד. אני בדרכי לחוג העצמת נשים באום אל-פחם. האישה הערבייה סובלת סבל כפול, בגלל שהיא ערבייה ובגלל שהיא אישה. אבל עכשיו, אחרי שנים של דיכוי, האישה הערבייה מורדת. לא מוכנה עוד לבלוע את עריצות הגבר, או כך לפחות נדמה לי. انا كيف متجوزه انا اليوم مش متجوزه وانا اللي اطلعت جوزي من الدار لسبب انا 14 سنه بكيت اشتغل جربت كل انواع الشغل جوزي بكفل قاعد في الدار انا اصرف على اولادي وعلى الدار وكل شيء انا بالاخر ما عجبنيش الوضع انه بيشتغلش وكذا انا قرشت اوتو بجد شو لو عبيت بباي هو كل زمان رتصي لشبت انا لو رتصت هالمצב هذا ذاتي شام شوفرت انا خشبت شاعت العربين دفكه היא תמיד 90% היא סמרטוט, אין לה כבוד בכלל. שהתגרשתי בגלל שאני, בגלל הכבוד. הבעיה הייתה האבא של הבעל שלי. הוא רצה לשלוט בי, התערב לי בכל דבר שאני עושה. ואני התעקשתי ואמרתי שאני, נכון שאני אישה, יש לי את החיים שלי, אני רוצה לחיות כמו שמגיע לי. והוא לא נתן לי, לכן הוא אמר לבן שלו, היא לא צריכה לחיות בינינו, היא עקשבית מדי, הפתרון היחיד, לגרש אותה אצל ההורים שלה, וככה התגרשתי. אני לא חושבת שיבוא יום והאישה הערבייה תגיע לשוויון. למה? למה? כי ככה ערבים תמיד מגיעים לדבר מאוחר מדי, אם בכלל מגיעים. ממה זה נובע בכלל, היחס המשפיל הזה לאישה, ממה זה נובע? כי ככה מחנכים את הילד הערבי. ואת הגבר, כמובן. איך ככה? האישה היא סמרטוט, תעשה בה כרצונך. רודיינה אגבריה הרימה את נס המרד נגד בעלה ומשפחתו. סופה שמצאה את עצמה בשווארמה של חדרה מול ערמת כלים, בלי בית, מוקה, בודדת. כשההורים שלו היו מתערבים, היה מה זה כועס, אז בא מרביץ לי. ואני לא שקר לך, גם אני הייתי נותנת. למה? כי זכותי, אני רוצה להגן על עצמי. ותעלל בי, ובאה מחרונה שתעלל בי הייתי בהיריון בחודש שביעי. למחרת הוא הלך לעבודה בבוקר, אני הלכתי לטיפת חלב, הייתה לי בדיקה והיא פשוט ראתה את הסימנים עליי, כל הגוף היה סימנים כי הייתי בגיהנום שם. אף אחד לא עוזר לי, אני לבד, אני גרושה פלוס ילד. נזכרתי לבוא לפה לחדרה לעבוד משמונה עד חמש והילד שלי בגן. אנשים מדברים עליי. אני חושבת שהאישה הערבייה כמו סמרטוט. סמרטוט מלוכלך גם. כולם עושים בה מה שרוצים. והיא נותנת. למה? כי היא חוששת. כי היא מפחדת. כי היא מתוסכלת גם. היא מתוסכלת, כי היא לבד. אני מרגישה עבודה. וגמרו לי הדמעות כבר, אז לא.
מוקדם בבוקר יוצאת נידל רפה מביתה בירושלים לכיוון נמל התעופה בן גוריון. יציאה שגרתית של אזרח ישראלי לחופשה בחוץ לארץ. נידל היא מפיקה בחברת CNN, בדרך כלל על הקו, בדרכה לרמאללה ושכם. למסעות היומיים לגדה התרגלה כבר, למחסומים שבדרך לעולם לא. תסתכל על פה, תסתכל על האפרטהייד, תסתכל על זה שאני קוראת לו התור של של השנאה, תסתכל. אנשים פה צריכים להגיע ולקום מ-3 או 4 בבוקר. מ-3 ו-4 בבוקר לעשות 100 שקל ביום או 50 שקל ביום ולעבור את החוויה המגעילה הזאת של תפתח ידיים ותפתח רגליים ותסתובב. תודות בבקשה, מי אתם משהו? בלי זה יום יום בג'נין ובחברון ובבית לחם כל יום את התמונות האלה, את התור הזה שאנשים צריכים לקום בשלוש וארבע בוקר בגלל 50 שקל שהם צריכים להגיד שלהם. בארבע בוקר אנחנו פה. נכון, צודקת. מקוממים אותי. באמת זה רגע שדברים מראות כאלה מאוד... האמת זה סתם. מקוממים אותי, א', לראות את התורים האלה, תורי השנאה אני קוראת להם. את התורים האלה שהבחור אומר לך שאני קם בשתיים בלילה וצריך להיות 3 שעות פה בגלל ה-50 שקל או ה-60 שקל. תורי השנאה הזאתי, אחרי 30 שנה או 40 שנה של כיבוש, אנשים אומרים די ומספיק. נעצר לי לראות את זה. צר, וזה עושה משהו שזה אומר, נידל, את הערבייה הפלסטינית, החיפאית, מה זה אומר לך ומה זה עושה? כמה זמן אני צריך לדבר ולהסביר על מה שאנשים יבינו שזה רע, והכיבוש הזה רע, והחייל בדרך התנהגות שלו היא רעה. עכשיו, שלא יגידו לו ביטחון, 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 ביטחון. הפרנויה, הפחד שלא יודעת ממה, הוא הורג אותי. והוא נותן לי הרגשה רעה, והוא משפיל אותי. והוא עושה לי צלקת שהיא כל פעם היא גדלת, והיא לא נעשית יותר קטנה. מה שקורה פה זה גזענות. אתם גזענים נגד ערבים. נתב"ג הוא שם טראומטי לכל ערבי ישראלי. אתם רוצים להיות בטוחים? אני רוצה להיות בטוחה. אבל יש דרך ולא להשפיל. בדיקה משפילה? הבדיקה מאוד משפילה. בגלל שאתה ערבי היא משפילה. يعني אני רואה שהם מנפפים ליהודים ככה לשלום. בחיים לא ינפפו לי ולא לכל המיליון ערבים שיסעו. אני לא חושבת שצריך 5 אנשים לבוא ולשאול את אותה שאלה. לקחת את הדברים האישיים והתחתונים של קרה באמצע של שדה התעופה, שכאילו לא יודעת מה. 50 שאלה של אתה לא תבין למה השאלות ומה הקשר שלהם, והם רק רוצים להסתכל עליך מה, אם אתה מתרכז או לא מתרכז. אני מנסה לעקוב אחר הבידוק הביטחוני שנידל חייבת לעבור, אבל השאר. הכל כאן ביטחוני, סודי ביותר, אבל אני בטוח שאפשר לבצע את הבידוק בלי להראות בצורה הכי מעליבה בעולם שערבי ישראלי אשם עד שלא יוכיח שהוא חף מפשע. חיים, כל עוד אתה לא חווה זה, את זה עליך, בשר שלך, אני לא יודעת אם אתה מבין את הנקודה שאני מדברת עליה. כל דבר קטן גדול שאני עושה, אני במבחן. אני צריכה להראות שאני בסדר. למה? עבר אותה, יאללה, תלכי. אני תמיד לא היה לי זמן לדיוטי פרי. שתבין, חיים, לוקחים אותך על הרגע האחרון שלא היה לי זמן. באמת אמרתי, תנו לי לבזבז את הכסף שלי. אתם חוסכים. רב אמר גורלם של אנשי עסקים ואקדמיים שחייבים לטוס לחול שוב ושוב. בכלל, במקומות ציבור כמו קניונים או מסעדות, כדאי לו לערבי להתחפש לאירופי. כשנכנסים ומעמידים אותך בצד רק אתה, בגלל המראה שלך, כל האחרים עוברים ורק אתה מעמידים אותך בצד, אז למה? אתה שואל את עצמך למה, ואתה בטח יודע את התשובה. רק בגלל המראה שלי, אני ספציפית. כלומר, כשאני עובר לבד, יש הרבה דברים כשלא יודעים מי אתה, לפני שבודקים את הדרכון. זה הולך חלק. זה הולך יותר חלק. אתם רואים כמו אשכנזי.
אז כן, הולך יותר חלק. כן, לפני שרואים את המסמכים. אבל אשתי, כשהיא, כלומר, איך שהיא נראית עכשיו, אז הדברים הולכים ומסתבכים. אנחנו עוברים את זה כל הזמן. אזרחות על אפיים. אתה רוצה להגיד לי שהתרגלתם? לא, לא מתרגלים להשפלות. מומחיותו של הדוקטור אמרה היא מדע המדינה ובלשנות אנגלית. איפה אתה מלמד? אני מלמד באוניברסיטת בר אילן וגם במכללת בית בל. מעת לעת הוא יוצא לארצות בלונדון. שוב ושוב הוא עובר את אותה חוויה. אני עומד מולו מבויש. אז מגיעים לבידוק הביטחוני ושואלים אותך איפה אתה נוסע. אני אומר לדוגמה לונדון. ושואלים מה המטרה, כנס. מה מטרת הכנס, מה נושא ההרצאה. אז יותר מפעם אחת שלפת את ההרצאה שלי והתחלתי להקריא לקהל. זה חשוב אבל, המנטליות הביטחונית. אתה רוצה שאני אבין, אה? תשמע, אתה רוצה שאני אמזוג... אנחנו לא חיים בחלל החיצון. אתה רוצה שאני אמזוג את ההשפלה, בהבנה. תשמע, אם הייתי אומר לך שאני מוכן להבין, אז הייתי מקבל שאני אדם פחות מכל אדם אחר. אבל אי אפשר לנתק את העובדה. סלח לי שאני אומר את זה, שאתה ערבי, ושפיגועי התאבדות וחטיפות מטוסים באים מהצד הערבי. אתה שם את כל העולם על הכתפיים שלי, תגיד. אז ואיפה האזרחות? תשמע, כשאני מרגיש שאני אדם מובחן, ואני צריך ככה ללכת בפינות, ולעגל פינות, ולהרגיש ככה שאני מרוקן את הראש, ואתה אומר לי, מה, תבין את הביטחון, תבין את הצורך הביטחוני. אני אומר לך, אני לא מהווה שום בעיה, לא לביטחון ולא לשום לצורכים הביטחוניים שלכם. אני מסתכל על המצלמה ואני אומר לך, כן, אני ערבי, אני בן ללאום הערבי, ואני גאה להיות ערבי ופלסטיני, אבל גם אני אזרח מדינת ישראל. נאמן. נאמן, תשמע, מה זה נאמן? אתה רוצה נאמן לביטחון, לגישה הביטחוניסטית? אני לא נאמן לגישה הביטחוניסטית. אני נאמן לחוקי מדינת ישראל ולבנות אזרחות מהותית, ולא אזרחות על תנאי. נודה על האמת, לא ממש אכפת לנו שהערבים בישראל הם קורבנות הסכסוך. הנה לדוגמה ג'לאל אבו חסן. הוא התעורר בוקר אחד והנה גדר הביטחון חוצה בין שני חלקי נחלתו. יש לי אח בבקר שרקי, אני לא יכול לעבור אליו. מפה לא. ולמה? כי זה מחסום מסוים לאנשים מסוימים. אבל מאיפה אני רוצה להגיע אליו? איך אני יכול להגיע אליו? מחסום ריחן. ריחן, מאיפה זה? צריכים לעשות סיבוב אולי 30 קילומטר בשביל לחצות כאן, לעשות 100 מטר. נכון, אבל למה ככה? אנחנו דואגים לביטחון ולא לנכות של ה... אנחנו גם כלומר לא דואגים לביטחון, אנחנו לא נגד הביטחון. זה לא, אני לא מחליט את זה. אני מפקד המחסום, אני מפקודה וזהו. לא מתחשב באף אחד. לא מתחשב באף אחד. דבר שלא יאומן שאנחנו גרים בבאקר גרבייה, ואחינו והאחיות שלנו בבאקר שרקייה, וזה בסך הכל 100 מטר בין צד לצד, אנחנו לא יכולים להגיע אליהם, אפילו גם לא יכולים לראות אותם. חומה של 10 מטר גבוה, לא יכול לראות את המשפחה שלי בצד השני. אדוני הקצין, אתה מרשה לנו לעבור? לא. לא, בשום אופן. לא, אתה צריך אישור. אם אין לך אישור, בלי שום... אין לי אישור, מאיפה משיגים את האישור הזה? אתה כמפקד כאן, איך משיגים את האישור הזה? חיים, בואי תעזרים. איפה? 4-2-1. אתה יודע, אדוני, שאתה יושב כאן על האדמה שלי כאן? המחסום שלך הוא קם על האדמה שלי כאן? איך זה יכול להיות? מדינה דמוקרטית? הגעתם בסדר. עדיל. אהלן וסהלן. אהלן וסהלן. אחר כך אתם מדברים על מצוקת ערביי ישראל. איזה וילו. הנה, אתה חוזר על המנטרות הישראליות הרגילות. עכשיו, רק רגע, תסתכל בסביבה ותראה את כל התשתיות. אז יש בודדים שמצליחים, אבל הם חיים בזבל. שלום. איזה יופי. בבקשה. זה באמת יפה. תודה. אתה יכולת לעשות בלי העזרה של היהוד? לא רע. טוב. לא רע, זאת אומרת, ההשתכנזות היא במידה. טוב. אתה עדיין שומר על השורשי. כשאני אומר ישראליזציה של ערביי ישראל,
אני רואה שהכלכלה מנצחת. אני רואה שהרצון שלהם גובר על כל המחשבות האחרות של הפרדה לכיוון של אינטגרציה בחברה הישראלית. אתה אומר לי, עדל מנה, אתה יכול לחיות בישראל במצב טוב עם משפחתך, אבל תקבל את זה שבמדינת היהודים אתה לא יכול להיות שווה ליהודים. אבל זאת מדינה ציונית, זאת מדינה יהודית, זאת עובדה קיימת, לא תשנו את זה. זו עובדה, כמו שאפרטהייד בדרום אפריקה היה עובדה, והשחורים נאבקו במשך שנים רבות כדי לשנות את העובדה הזאת, והצליחו בסופו של דבר. אנחנו דרום אפריקה? אתם מאוד קרובים לדרום אפריקה. ישראל מאוד מאוד דומה לדרום אפריקה היום. יש בה שיטה של משטר של אפרטהייד, שיש פה פלסטינים שהם השחורים של ישראל בשטחים הכבושים, ויש לה את הערבים בישראל שהם הצבעוניים של דרום אפריקה. ולנו יש חצאי זכויות, לפלסטינים בשטחים אין שום זכויות, לא זכויות אדם ולא זכויות אזרח, והיהודים האשכנזים במיוחד הם בראש הפירמידה. ישראל של המאה ה-21 מתנהגת אל האזרחים הערבים כמו שהתנהגו הגויים אל היהודים במאה ה-19, ואומרת להם, המדינה כאן היא של היהודים, לא של הערבים. תקבלו את זה ותנסו להשתלב בתור בודדים, אינדיבידואלים, בכל מיני... ניסית להשתלב? איזה שאלה, איזה שאלה זאת. זה גם אני וגם כל האזרחים הערבים בישראל, כל מה שאנחנו עושים זה, אנחנו מנסים כאילו לשמוע מה שהיהודים אומרים לנו. תלמדו, תשיגו, תדברו עברית טובה, ואז תשתלבו. ואנחנו מגלים אחרי שעושים את כל הדברים האלה, שתקרת הזכוכית שלנו היא כל כך נמוכה, שערבי למשל לא יכול להיות מנהל על יהודים, שערבי לא יכול להיות פקיד בכיר במשרד ממשלתי, שערבי כמובן לא יכול לעבוד לא בקק"ל ולא בסוכנות ולא בכל מיני מוסדות לאומיים, מה שנקרא, שערבי יש לו גבול גם אם הוא פרופסור וגם אם הוא דוקטור לאן הוא יכול להגיע, ושערבי גם אם הוא פרופסור ופוגש אותו בדרך שוטר, ברגע שהוא מגלה ששמו עדל או מוחמד או משהו אחר, הוא ערבי קודם כל. רוב הערבים מוכנים שתהיה מדינה יהודית, אתה לא מוכן. רוב הערבים לא מבינים מה המשמעות של מדינה יהודית, או מבינים ומקבלים את המציאות כי הם רוצים לחיות. רוב בני אדם לא עושים מהפיכות. רוב בני אדם רוצים לאכול ולשתות וללכת לישון בסוף היום. פעמון האזעקה בדהמש מבהיל אותי. המשטרה מגיעה להרוס את ביתו של עלי שעבן. הווילה שלו נבנתה בלי רישיון. שעבן מתבצר בפנים, מוכן שיהרסו את הבית, עליו ועל משפחתו. כרגע מסוכן להתכנס פנימה. יש התבצרות, יש בפנים... אם הייתם זזים, הוא היה יוצא מהבית. כל עוד שאתם פה, הוא לא יוצא מהבית. בעל כורחנו, נעשינו עברייני בנייה, זה לא בגלל שאנחנו רוצים להיות עברייני בנייה. בגלל שלא נותנים אישורים, לא רוצים שאף ערבי יבנה בית. בושה וחרפה למדינת ישראל. זה קלון למדינת ישראל. פה יש מדינות של רדיפה כלפי האוכלוסייה הערבית. זה אפילו לא מדברים על אפליה. האוכלוסייה הערבית באזור הזה נרדפת ברמה היומיומית. הם לא בונים מצד אחד, מצד שני לא מאשרים, מצד שלישי לא יוזמים תכנון. אז לאיפה אנשים ילכו? איפה יחיו? ואני מדברת פה על לוד שיש בה אולי 2,000 יחידות דיור לא חוקיות, 500 צווי הריסה מסתובבים. ברמלה 1,500 בתים לא חוקיים, אולי אפילו יותר, זה המספרים הרשמיים, 200 צווי הריסה. וכל השכונה פה היא בסך הכל 70 משפחות, 70 בתים שנמצאים פה. אנשים בסך הכל נאבקים על זה בלחיות בכבוד. לא צריך להרוס, לזרוק ילדים קטנים ברחובות. מה הם רוצים שיצאו? אני לא יודע. לא עוזבים אותנו בשקט. להרוס, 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 אני עד מתי, אני לא יודע. יהיה בלגן, מה יהיה, מה אתה חושב, נותן להם פרס על זה שהרסו את הבית? פרס לא יקבלו. זין הם יכולים לקבל, פרס לא יקבלו. סוחתם ארס, אחו שערמוטה. אבל ההריסה נדחית, יש צו מניעה. כאשר יסתיים הדיון בבתי המשפט, ייתכן שגם הבית הזה יהרס. המדינה מקימה מאז 48 יישובים אך ורק ליהודים, הקימה 900 יישובים עד עכשיו כאלה, מכל הסוגים, היא לא הקימה אף עיר ערבית אחת מאז 48 עד היום, הערבים היום הם פי 8 ממה שהיה מספרם ב-48 וגרים באותם יישובים,
כמה שפחות אדמות בידי ערבים זה טוב ציבורי בישראל. כמה שפחות ערבים בישראל זה טוב ציבורי בישראל. כמה שיותר יהודים בישראל על יותר אדמה בישראל זה טוב ציוני של, של ישראל. המשמעות של זה היא שדוחקים את הערבים לגטאות של עיירות שהן עיירות של פועלים שאין להם תעשייה ואין להם מקומות עבודה, וזה פצצת זמן שמדי פעם יהיו אירועי אוקטובר כאלה. אוקטובר נאמבר 2? גם יכול להיות יותר גרוע דרך אגב מאוקטובר נאמבר 2. אם אתה מביא אנשים לייאוש, הם לפעמים עושים מעשה ייאוש. אני הולך עם ישמעיל ערפאת לאורך השביל מדהמש לפרדס ניר הסמוכה. משמאל ישראל הירוקה, הפורחת, העשירה, היהודית. מימין, השכונות הערביות שהחיים שלהם בזבל. המושב פה ביקש קירקוסטי, פתאום בנה חומה, חומת בטון, לא קירקוסטי. קירקוסטי? כן, ביקשו קירקוסטי. התוצאה שהשכונות הערביות הופכות להיות גטאות סגורות, שאף אחד לא רואה אותן. השכונות הערביות העניות מאיימות על מושב ניר צבי העשיר שמעבר לגדר. התמונה מייאשת אותי לגמרי. פחד, זה מה שמאפיין את מערכת היחסים בין יהודים לערבים גם 60 שנה אחרי קום המדינה. זה שלכם, בכלל. זה שלנו. אבל לא עושים כלום. מה תעשו פה? אנחנו לא יכולים לגדל כלום. לא יכולים לגדל כלום. הם עושים כל דבר, הם עוקרים כל דבר. הם שולחים את העדרים שלהם, הם שולחים את הילדים שלהם לטפס, לחבל, לאכול. אתה לא כותף. אם אתה נוטע פה פרדס, אתה לא מגיע לקטיף. אולי מפני שאין להם. זה לא נכון. סליחה. אולי בגלל המחסור. איך בונים בתים כאלה? תראה את הבתים שלהם. איך בונים? איך להם? למה מחסור? בבקשה. זה העתיד שלנו, גטו בתוך גטו בתוך גטו בתוך גטו. הם מדברים על גזענות ואנחנו מדברים על חברה של פושעים שחיים פה ואנחנו לא יכולים לחיות איתם. מה אני צריך להעביר לילדים שלי הלאה? אז אני לא מעביר להם כלום, אז הם לבד כבר מקבלים את הכיפוח ואת העונש ואת הלוב ואת הגזענות של היום יום. אז מה, זה כאילו שיטה שאנחנו איום דמוגרפי, בוא נחנוק אותם? אז חנקנע אותנו, יום אחד זה יתפוצץ. אז נגיד, אוי, פה היינו, אז בואו נטפל בזה היום. בואו, שווה לשווה, כמו בן אדם. לא יעזור לנו שום דבר. הם, יש להם מגמה ברורה וסדורה ומכוונת, אני לא יודע על ידי מי, והם הולכים רק בכיוון אחד, פשוט להוציא אותנו מפה. זה כל מה שמעניין אותנו. אנחנו גרים בכפר כמעט הכי יפה בארץ. באמת, אני לא מצטנעת. ואנחנו לא יכולים ללכת בביטחון בכפר שלנו, בבית שלנו. אני מדברת מתוך הנשמה שלי, מפני שלפני שבועיים עברתי חוויה מאוד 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 קשה. מה קרה? יש לי בן שהוא נכה 100%, לא יכול להזיז לו יד ולא רגל. הוא יוצא יום יום עם המטפלת. ילדי השכנים שלנו, ילדי פרדס ניר, הגיעו לשם בהמוניהם, הקיפו אותם והתחילו ללעוג לו, ואחר כך התחילו לזרוק עליהם אבנים. אני מדברת על בחור נכה. תגיד לי אתה, אם אתה מסוגל להבין למה שיזרקו עליו אבנים. תגיד לי אתה. מה חמוד שאני מצטערת שאתה שומע את כל זה. אני פשוט מצטערת. מה שקרה לבן שלי זה דבר שלא יאמן, ואני מדברת ממעמקי ליבי, אני פשוט לא יודעת איך להסביר את זה. אני כבר לא מדברת על זה שנכנסים לחצרות שלנו, אני לא מדברת על זה שמסוממים מסתובבים על יד הבתים שלנו, אני לא מדברת על זה שאנחנו יום ולילה צריכים לשמור על הכפר שלנו מפניהם, אבל להגיע למצב כזה, זה לא חשבתי שנגיע. תסלח לי, אני פשוט לא מסוגלת. שנה אחרי היום הנורא, אני חוזר לנצרת. לסמטה שבה נהרגו רביה ומחמוד, שני הילדים הקטנים של תלוזי. שנה קשה, במיוחד בימים האלה, כשאתה נזכר בכל, באירועים שהיו, בטראומה, קשה מאוד. מרגישים שהם עדיין... בשטח. כן, בשטח. אני לפעמים, אני יושב, כל הזמן שיחקו פה בשני הילדים האלה. אני, אתה יודע, מדמיין לעצמי שהם משחקים עוד. הבטיחו לתלוזי פיצויים, סיוע, שיקום, כבישים, בנייה, ביוב, אבל שום דבר לא תוקן. לא השתנה שום דבר. לא מקלטים, לא כבישים, לא רחובות, לא שום דבר.
אפילו נהיה יותר גרוע. אין אוויר אפילו לנשום. נצרת נהייתה כמו מחנה פליטים בג'נין. הכל צפוף, כן. אנחנו מתחילים לחשוב שזה דרך מקוונת. קו מדיני, כן. למה? אני לא יודע. אני לא יודע. אני אוהב את המדינה. נכון, אני ערבי, אבל אני אזרח המדינה. אבל אתה יודע, לפעמים ייאוש עושה הכל. ייאוש עושה אותך אדיש, אדיש מאוד. תראה לי דבר שיתן לי לצחוק מהלב או להיות שמח. אין. אין. תמיד מאוחר מטפלים בזה. אחרי שזה קורה, נותנים אקמולים, אספירים, רק. אבל הכאב הוא כאב, נשאר כאב. למה שלא תוציא את האנשים האלה מהבוץ? הם לא מסיקים את המסקנות עכשיו, זה יהיה אסון. אסון לערבים וליהודים. למה אנשים חיים תחת לחץ נוראי? הלחץ מביא להתפוצצות. והתפוצצות הזאת, אני לא רוצה לתאר לעצמי מה יהיה. יהיה יותר מאוקטובר.